אנחנו עושים מעבר אחד לנושא אחר לגמרי. ראש הממשלה בחר ברייש לכן כראש המוסד. אנחנו רוצים לדעת מי זה הרייש הזה. ראש השבק כמובן, ראש השבק, למה מוסד? ראש השבק הוא איש שבק ותיק, איש מבצעי, ומי שמכיר אותו היטב הוא אלוף במילואים ניצן אלון. שלום, האלוף אלון. שלום וברכה. נו, הילד עינינו בבקשה, עם מי יש לנו עסק? איזה איש הוא? טוב, את התמונה ואת השם תראו עוד מעט, אחרי שהמינוי יאושר באופן רשמי. אבל קודם כל הוא חבר טוב, שהיינו באותה תקופה בסיירת מטכ"ל כלוחמים ומפקדים בראשית דרכו הביטחונית. ומשם רייש המשיך לשירות מאוד משמעותי וחשוב בשירות הביטחון הכללי, עם פרקים מסוימים גם קצת טעם באזרחות וקצת טעם בארגוני ביטחון אחרים. והדרכים שלנו הצטלבו לא מעט בהמשך. איפה נתקלת בו? איפה עבדתם ביחד ממש בצורה צמודה? אני המשכתי בסיירת מטכ"ל עוד שנים רבות אחר כך, ולא מעט פעמים נפגשנו בפעילות מבצעית כזאת או אחרת. אחר כך שהייתי מפקד חטיבה ומפקד אוגדה ביהודה ושומרון, ואלוף פיקוד ביהודה ושומרון, ומילא תפקידים פיקודיים, מבצעיים באגף המבצעים בשירות הביטחון הכללי, וגם שם יצא לנו להיפגש לא מעט, גם בפעילויות בעזה, ואפילו בתקופת מלחמת לבנון השב"כ תרם את חלקו גם שם, ומעבר לזה אנחנו נפגשים מעת לעת. רייש הוא קודם כל בן אדם, בעל אינטגריטי וערכים, ועל הדבר הזה יש לו את התכונות המעולות כמפקד, גם מי שמבין היטב טכנולוגיה ויודע למצות אותה, מסייבר לפעילות טכנו-מבצעית מיוחדת והרבה מאוד דברים אחרים, ואני חושב שעם ישראל זכה בראש שירות מצוין. תגיד, ניצן אלון, אני חייב לשאול אותך, מה בעיניך התכונה המרכזית או המשימה המרכזית, אני אשאל כך, של השבק בימים אלה, של שירות ביטחון כללי בימים אלה, ואיזו תכונה היא הכי חשובה לראש שירות בימים כל כך מוטרפים, כמו שאנחנו חיים והאהובים בימים אלה? השירות הוא קודם כל מוסד ממלכתי במדינת ישראל. ויש לו מגוון תפקידים, תפקידים בולטים, זה כמובן סיכול טרור, שבהוויה של מדינת ישראל, באימות מול הפלסטינים, הוא שחקן מרכזי. אבל יחד עם זאת, יש לו עוד לא מעט תפקידים אחרים שקשורים ומהווים, יוצרים גם אתגרים טכנולוגיים כאלה ואחרים, בתוך המרקם החברתי במדינת ישראל ודברים נוספים, אבל אני חושב שראש שירות בעת הזאת יידרש גם לעמוד שדרה, לעמידה על העקרונות ועל ההבנות שלו, כדי לשמר את השירות שנמצא בסד מתחים ולחצים, ואני חושב שהתכונות של רייש מאוד מתאימות לעניין הזה. אוקיי. אלוף במילואים ניצן אלון, המון תודה שדיברת איתנו, ונאחל הצלחה לראש השירות החדש שיאושר בקרוב כמובן. תודה רבה, אדוני. ההצלחה שלו זה של כולם. אכן כך. תודה לכם.